באו פני האור. כתבה ריקי זקן. הנרות הללו באו לגרש את החושך. הנרות הללו באו להאיר. לכבוד חג החנוכה הם באו לשיר. חושך לך לך שחור, באו פני האור. ובאה לביבה, חמה ואהובה, וסביבון גם בא. שיר לנרות, כולנו נשיר, הנרות הללו באו להאיר. חושך, לך לך שחור, באו פני האור.